אוקיי. רוצה כזה לדבר קצת על The Vegan Fest? Vegan Fest! אירוע טבעונות הגדול ביותר בעולם. לא שמעתי? אירוע טבעונות הגדול ביותר בעולם! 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 בואו! כל זה הולך להיות דוכני אוכל שיופעלו על ידי המסעדות השוות ביותר. בנה, קצב הירוק, אבא אחד שש, אנסטסיה, הרצוג, וור, רובן שמן, צ'ופ צ'ופ. אבל זה לא הכל. כאן הולך להיות מתחם בישול, כולל סדנאות להכנת גבינות, רו פוד, אפייה וסדנאות בישול של טובי השפים. יחכה לכם שם גם מתחם הוליסטי לנפש בריאה, שם תוכלו לעבור סדנאות מסאז', יוגה. אתם תרגישו את השקט. עד שהוא יופר על ידי הילדים! כן, כן, גם להם בנינו מתחם. ג'ימבורי, בריכות כדורים, פינת יצירה, מופעים. וטל מוסרי. האירוע גם יכלול אזור הרצאות, תכנים, מופעות. וכל הטוב הזה הולך להיות כשהכניסה היא... בואי נעשה תופים! יותר מבחינם, תירשמו, תקבלו מתנה. תקשיבו, זו חתיכת הזדמנות להראות לכל האנשים שחשבו שאין לכם מה לאכול ושאתם אוכלים רק חסה, לראות מה אנחנו תכלס אוכלים. להביא את כל האנשים בחיים שלכם. שכנים. המורים שאתם שונאים מהבית ספר. חבר'ה מהצבא. חבר'ה מהטיולך לצבא. כל האנשים שצוחקים עליכם, שאין לכם מה לאכול. הפקח שנתן לכם דוח אתמול, סתם כי אתם טבעונים, פשוט בגלל זה. בקיצור, תביאו את כולם. שישי שביעי ליוני, ויגן פסט, הם חייבים לבוא. הולך להיות מדהים. הולך להיות ויגן פסט.